בשבוע הקרוב. אין לנו שום בעיה להעסקה. סתכל. אחד שובר אותם. אז קוראים לי בקצב, תראה מה זה. טוב, עד המטה? עד האפי. שם. מוכן לשבירה? 3, 2, 1. היי! 2, 1. אכלת מספיק שיפודים, חמוד שלי. אתה קל מדי. 3, 2, 1. יפה. טוב, אחד נכון. אתה אומר עוד אחד להעסקה. בעלה. עכשיו. נראה לו שאני בטלם. מה יער אותו? טוב, יש עוד דרך. איזה גזע. לדעתי אתה מתלכלך מהגזע השחור. אחד. נראה לי הוא קטן מדי. 3, עכשיו אני לא אוותר. 3, 2, 1. חלק נשבר. טוב, נראה לי זה מספיק טוב. מה אתה אומר? אתה תותח. תפסיק.